חלקם גדולים, אני לא יודע אתכם. השם ברך לכם, הכל מקום הכל. אמן. בברכה, בבריאות, בהצלחה, בלב שמח. אמן. בכל מילה דלתה. אמן. יש דבר שאני חייב להתחיל בו, אני מגיע מהצפון ולא כולם נמצאים שם, לא כולם שמים לב, לא כולם רואים, אבל דבר חשוב, כמו שאתם יודעים, בצפון הארץ קורה נס עצום, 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 יותר מקריית ים סוף, ממש נס גדול. אתם יודעים, הלבנונים הכינו 250 אלף טילים, לראות אותם על הגליל, על שפת, על חיפה, על כל מקום שידם הגעת. והקדוש ברוך הוא קיים בהם, והיו שסייך למשיסיו, וכל מוזזייך לבז אתם. והמדינה הזאת שהייתה פעם נקראת שוויץ של המזרח התיכון, הופכת להיות אי חרבות. ממש הקדוש ברוך הוא מקיים בהם את כל ההבטחות שלו. אלו נותן נקמות לנו, וכן, אנחנו רואים את זה בפתח הדברית. ואמונה כל כך עלינו. כתוב שמה? האלה נפעל על המצרנו. המשלם גבול לכל אוהבי נפשנו. עשה נפשנו בחיים, נתן עמות עלינו. המדריכנו על במות עלינו. והר קרננו, זה נש שכבר קורה שנתיים וחצי. וכל יום זה נס מחדש. אין להם חשמל, אין להם מים, אין להם לחם, צריכים לעמוד בתור שלוש שעות לקבל חתיכת פיתה. אין להם דלק בתחנות דלק, צריכים לעמוד שעות עד שיש להם טיפה דלק. כל יום יד איש ואחיו, וכל הטילים שהם הכינו מחלידים אחד אחרי השני. צריך לומר לקדוש ברוך הוא תודה גדולה. וזה מצטרף לתודה הגדולה שיש לומר על סוריה. זה ניסי ניסים, ניסי ניסים, ניסי ניסים. ולמעלה מעשור, יד איש באחיו. וכל מי שנכנס שם רק מוסיף בוקם ובולקם. והמדינה שהייתה הגדולה, בין הגדולות באויבינו, אינה, ממש אינה. וגם מצרים, שפעם הרים עלינו יד. היום הקדוש ברוך הוא נתן לנו אוצרות ענקיים. אוצרות ענקיים. תחשבו על החדר הזה, שכולו מלא מטבעות זהב. קיבלתם מתנה, מה הייתם אומרים? מה הייתם אומרים? ככה תודה? ככה הייתם אומרים תודה? הייתם אומרים תודה? מה שקיבלנו שם יותר מזה. ולא רק אלא, כשאויבינו עומדים היום בפתח, מתחננים, תיתן להם מהשפע של הקשר כאן. ממש מדריכם לו במות אויבינו. והירם קנדון על כל תומנו. על הדבר הזה אנחנו אומרים תודה מיוחדת. יש תודה. כאן במקומות בתפילה אנחנו אומרים את זה. תודה על המשפט של אלוקים עושה בעולם. יש משפט. אנחנו אומרים את זה במזמור, שאומרים אותו, יש שני מזמורים שאומרים אותם הכי הרבה פעמים בתפילה. איזה מזמורים ממזמורי תהילים אומרים הכי הרבה פעמים בתפילה? הראשון, עכשיו זה בתך, והשני. זה לא תודה. זה לא תודה. זה הדגינות. תראו לי איזה מנהגים, לפי איזה נוסח. אבל זה המזמור שאומרים אותו הכי הרבה פעמים, נצליח לבנות מזמור שיהיה שאנחנו אומרים, יודוך העמים אלוהים, יודוך העמים כולם, למה?
ישמחו וירננו לאומים כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ תנחה עם סלע. אחר כך אנחנו אומרים ידוך עמים אלוהים, ידוך עמים כולם, כי ארץ ישראל נתנה יבולה. דברכנו אלוהים אלוהינו יראו אותו כל אפסי הארץ. על המשפט אנחנו אומרים תודה רבה. אתה יכול להגיד, מה, זה לא נעים, תשמע, מעשה ידיי, עולים באש, אתם אומרים שירה. אבל זה לא נאמר עלינו, אנחנו כאן אמרנו שירת הבאר. וגם שירת הבאר. כשכל האמורים שהכינו בערב בנחל ארנון, קיבלו את מה שמגיע להם, אמרנו שירה. אני באר ענולה. שרנו להשם, תודה להשם. אדם לא יכול להיות פטור בתודה להשם. כשהקדוש ברוך הוא עושה דין במרים שבאויביו, צריך לומר תודה. גם עכשיו כשהקדוש ברוך הוא עושה דין באוקראיני, לא נעים לנו. לא זה, מה, איך זה ייראה? מה זה לא? הקדוש ברוך הוא עושה את התורה. נקם בהורים שבאויבים. יותר גרועים מהנאצים, אפשר לומר דבר כזה. יותר גרועים, איזה אכזרים שבאכזרים. אכזרים שבאכזרים. אלוקים נוקם בהם. כי תשפוט עמים מישור. בלחון הרננה, שאנחנו אומרים אותו בקבלת שבת, בחלק מהעדות. כמעט בכל מזמור אנחנו אומרים תודה רבה להשם על המשפט. אם מי שיש לו תנ"ך ביד יכול להסתכל. לחון, הרי זה 11 מזמורים של משה רבנו. מתפילה למשה במזמור צדיק עד מזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ, מזמור קוף. כל המזמורים האלה הם מזמורים שמתארים את הגאולה. מה שמשה רבנו לא תיאר בתורה. התורה מתארת את הגאולה, אבל מתארת אותה מבחינתנו. מעט מאוד פסוקים בתורה מתארים את הגאולה מבחינת ההשפעה העולמית. רוב התיאור של הגאולה הוא איך אנחנו מסתכלים על הגאולה, לא איך היא משפיעה בעולם. עד כדי כך שאנחנו אומרים שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ובתורה לא כתוב ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. רק רש"י מסביר מה זה השם אלוקינו השם אחד. יש פירוש שאומר שהוא בשמיים בארץ בארבע רוחות וכו', ורש"י אומר השם שעכשיו הוא אלוקינו עתיד להיות על כל העולם. ביום ההוא יהפוך עולמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. אבל זה לא הפשט. הוסיפו חכמים ואמרו תגיד חוץ מזה ברוך שם כבוד מלכותו על כל העולם לעולם ועד. מלבד זה שאתה אומר השם על כל השם אחד, חלק מייחוד השם שהשם ימלוך לעולם ועד. זה לא נאמר בתורה כיוון שבני ישראל כנראה באותו דור לא היו בשנים לזה מספיק. יש פה ושם בעיקר בדברים של בלעם, כן? בקרקע הכל פשט וכו'. והביא צריד מאיר. יש דיבור על אומות העולם, ויש לשירת הים כמובן. אבל שם אפשר לפרש את זה לפני המישורים, בזמן ובמקום. מה זה השם כל העולם? אנחנו בתפילה אומרים את זה על כל העולם, נכון? ותמלוך את השם נראה על כל מעשיך. ואז כל מיני דבר כתוב בדברת הצ'כה, אם לא חשם לעולם ולא יחציון אותם לעולם. אז גם ברוך שם כמו מחות העולם, אנחנו אומרים אותו כתוספת, שהשם ימלוך לכל העולם. וגם בלחון הרננה, כל המזמורים האלה, שמשה לא אמר אותם בתורה, כי לא היה מי שיכול לשמוע, הוא אומר אותם מתהילים, כי יש מי שיכול לשמוע. ומה על המזמורים האלה? אלה מזמורים שמדברים על האפקט העולמי של הגאולה של עם ישראל. כל המזמורים שירו להשם שיר חדש,
שירו להשם כל הארץ, רש"י אומר במקום, כל מקום שנאמר שיר חדש, זה שירה על הגאולה. אז בכל המזמורים האלה, צדיק ו', צדיק ז', צדיק ח', צדיק ט', אם יש לכם תנ"ך ב', אתם יכולים לראות, בכולם מדובר על המשפט שהקדוש ברוך הוא יעשה ברשעים. כן, יעלוז, ישמחו השמיים את עגלי הארץ, ירעם, הים ומלואו. יעלוז שדי בכל אשר בו, אז הראינו כל הצייר, לפני השם כי בא לשפוט הארץ. ישפוט תבל בצדק בימים השונים, וגם בהמשך. זה לא תקווה, צדיק ז' גם כאן אנחנו אומרים. אש לפניו, ענה ורפני סיבה. צדק ומשפט בחוק יסוד. אש לפניו תלך ותלהם את מיצרה. זה לא הכל, הרוב לא כאן. הרוב ואומות העולם ילך עם השם יתברך. השם הלך לגל הארץ, ישמחו עם רבים. הרוב ישמח, הרוב יהיה מעט, הרוב יהיה עם. אבל יהיו כאלה, איך כתוב בחזקאל, בשמוח כל הארץ, שממה יעשה לך. כשהקדוש ברוך הוא מביא שמחה לכל העולם, בגאולה, ישמחו עם רבים, נראה שנביא את זה פה. אז עמלק לא יסכים. הוא ינסה להילחם בכל מחיר. אומר הקדוש ברוך הוא, חלק מהתהליך של הגאולה, בשמוח כל הארץ, שממה יעשה לך, יש שממה לעמלק בכל גונטה דילי. זה דבר שצריך לזכור אותו. לכן פה, במזמור הזה, אומר משה רבנו, אומר דוד המלך, שמע ותשמח ציון, ותגן לבנות יהודה, למה? למה משפטיך אדוני? וככה גם כן במזמור צדיק ח', אנחנו אומרים, הודיע לאדוני ישועתו, לעיני הגויים זכר צדקתו, גילת צדקתו, ובהמשך, נערות עם חרוקף, והחדרים ירדנו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק דמים במישרים, וגם צדיק ט', אותו דבר. השם הלך הרגזו עמים, חלק, אלה שמתרכזים כשיש גאולה. יש כאלה, יש כאלה ששמחים. יש כאלה שמתרכזים. ובהמשך כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה משפט. יודו שמך גדול ונורא הקדוש הוא ועוז מלך משפט האל. אתה קוננת מישרים משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. אחר כך, מזמור קוף, כבר זהו, דרגל. מזמור לדודה, כולם בסדר, הריעו להשם, כל הארץ. אם זה השם בשמחה, בוא לפניו ברננה, דלוקי השם מולקים, אין למשפט. אבל עד המזמור הזה יש. ועל המשפט הזה אומרים תודה. צריך לומר תודה על המשפט. ולמה זה יותר מקריאת ים סוף? כי קריאת ים סוף היום אחד. ובסור הזה כבר יותר מעשור. יותר מעשור. שם זה היה 400,000 ברזל. פה זה כבר כמעט 2 מיליון. ואלה אנשים רעים שברעים. תראו מה הם עושים אחד לשני. מה הם היו עושים לנו? היו הם מצמצים בכלל? מישהו היה מצמץ בכלל? אם רק עליהם את האפשרות. ואין להם ברוך השם. הלבנונים יש להם בכלל אלוהים? איך הם שורפים אחד לשני? סיפר לי פעם. אברהם סיני, זה יהודי שהיה פעם מוסלם בשירי בחיזבאללה, התגייר, חבר כמוה, אומר, אתה לא מבין אם יש לך עסק, אבל הישראלים לא מבינים אם יש להם עסק, הם לא מבינים אם יש להם עסק, אלה הרעים שבאומות, הפלסטינים הם הרעים שברעים,
יש מוסלמים טובים, יש רעים ויש רעים שברעים. אומר, כשאנחנו היינו בלבנון, חיינו בשקט, בנחת וזה. אומר, כשהחוסיין גירש את הפלסטינים מירדן בספטמבר 1970, מה שנקרא ספטמבר הלבן, כשהוא קיבל שכל והרג שם 25,000 עמלקים, כי הוא הבין שהם מסכנים אותו, ואף גינוי באום לא היה כידוע לכם, ואף לא חקירה ולא דוח גולדסטון, שום דבר, כלום. העיף אותם, שלח אותם מתנה לסוריה, אמר לו אסלה, תודה רבה, מוותר על המתנה. לברם הם קיבלו אותה. אמר לי אברהם סיני, הם באו ללבנון, הרגו אותנו, הרגו אותנו. פעם אחת אומר, היה איזה קצין אחד, רצה איזה בחורה שנערה, שתהיה לו. אמר לו, לא, זה לא הכבוד שלי, מה זה? כלומר, לקחו אותה, הפלסטינים, מול כל הקהל, קשרו אותה בין שני ג'יפים, אחד נסע לימין, אחד נקרא נסע לשמאל, עד שנקרא לשתיים. כלומר, זה האחים שלה, זה ערבי מול ערבי. ולפעם אחת היה שם אחד, רב עם בן דוד שלו, הוא שיעי, הוא סוני, חפר קבר, קבר אותו חי, כיסה אותו, ישב על הקבר עד שהאדמה הפסיקה לזוז. הוא אומר, איזה רעות! זה רעים שברעים. הוא אומר, ואתם עשיתם איתם שלום. הרב חכם ונבוא. ומה, מי? הוא אומר, אנחנו יודעים מי הם. ראינו על בשרנו מי הם. הרסו את לבנון. הרסו את סוריה. מזל שהם לא פה. עצם הקדוש ברוך הוא ברוך השם פה, פעם היה אחד ביומיים, בכפרים בישראל. היום אחד, לפני שנה היה אחד ביום, היום כבר שתיים ביום. הורגים אחד השני, כאן פה בארץ. שלא יבוא עלינו. צריך לדעת. אנחנו צריכים לשמוח במשפט שהקדוש ברוך הוא עושה במשכים. הוא עושה. וזה חלק מהגאולה. חלק מהגאולה שלדורנו. שמענו, זה הדין שעשה הקדוש ברוך הוא בנאצינו בעוזרי. ותרוח אדומה אוויר מן הארץ. לפני 30 שנה, כשקרסה כל מלכות הרשעה של רוסיה ואגפיה, 15 מדינות של שונאי ישראל. שונאי ישראל. יש פה הרבה שזוכרים. איך מלחמת ששת הימים, מלחמת יום כיפור, הם אלה שנתנו טנקים ומטוסים בחינם למצרים ולסורים. רק תשמידו את היהודים בבקשה. זה מה שהיה. רכבת המילדים שלחו להם, רק תשמידו את היהודים. ואין לקמות השם, אין לקמות אופיע. שבר את מלכות הרשעה הזאת. צריך לעשות את זה יום טוב. פשוט יום טוב. 2.5 מיליון ילדים היו שם. אני פעם מספר לכם, הייתי לפני כמה שנים במוסקבה. איזה דבר שרציתי לברר אותו. ולא ידעתי. אמיתי, לא אמיתי, נשמע לדמיוני. יש סיפור. יש סיפור שמספרים על סטלין. נדמה לי בטף שמלגים את זה היה, נדבר, לא זוכר. כמה שנים אחרי הקמת המדינה, היה משפט הרופאים. אז זה משפט הרופאים. משפט הרופאים היה משפט שהשיכו קבוצה של רופאים יהודים שהם רוצים להעיל את גיבורי התרבות של רוסיה. ונהיה מסע אנטישמי בכל רוסיה שנגד היהודים. וזה היה חלק מהמשך במשפט המהנדסים, במשפט הסופרים, מה שם? כמה משפטים ברוסיה וגרורותיה, שכולם מכוונים נגד יהודים. והשיא של משפט הרופאים היה ש...
אמור להתעורר גל, והייתה תוכנית שאני אומר לכם נשמע דמיונית, אבל יש לה, אני הייתי במוסקבה, יש לנו מוזיאון עם תמונות על מה שאני אומר לכם, כך שלא תגידו שאני המצאתי. יש תמונות שהיה תוכנית של סטלין ליצור גל פרעות, ואז כדי להציל את היהודים חלילה מחמת התסיסה האנטישמית ולהעביר אותם למקום בטוח, לסיביר. ובנו להם בסיביר, ועד היום יש את הבתים האלה, בתי עץ דקים, שלשם היו צריכים להעביר 2.5 מיליון יהודים. לא יאומן. והתוכנית הייתה שבדרך, שברכבות, שמובילים אותם לסיביר, בדרך התנפלו עליהם כל מיני עיקרים, יבזזו אותם ויהרגו חצי מהם. והתוכנית הזאת התגלתה אחרי שסטלין מת. מתי סטלין מת? סטלין עשה, זה עובדות מה שיש לספר לכם. תבדקו אותו, זה נשמע הזוי, אבל זה סיפור. הוא עשה מסיבה לרגע לתוכנית המופלאה שלו, ערב פורים, שתה כנראה טיפה יותר מדי, וקיבל אירוע מוחי, והלך לחדר שלו, ולא קם בבוקר. ואנשים פחדו להתקרב אליו, לרפות אותו, כי ידעו שמי שירפא אותו, ירפא אותו בקלונו, אחת אותו להעמיד. הוא לא ישאיר אותו בחיים. אז אמרו, יאללה, ינוח קצת, טיפה ישתקן, תן לו עוד כמה שעות לנוח. נתנו לו לנוח יומיים. אחרי יומיים, כבר נוח מספיק. בואו לבדוק, זה כבר היה מאוחר, בן אדם מת, פורים! התבטלה הגזירה. אמרתי לרב לזר, הרב של רוסיה, תגיד, איך לא עשיתם חג על זה? הוא אומר לי, מתי? בטעם שנתקים. פורים הרגיל לא יכולנו לחגוג את זה, לחגוג. פסח לא, שבת אתה לא יכול לחגוג. תעשה חג חדש. אבל אותו מעבר, עכשיו אפשר, תעשה עכשיו. הרי לא. מיליוני יהודים ניצלו. מיליוני יהודים ניצלו. הקדוש ברוך הוא עושה משפט ברשעים. ודורנו, אני מספר את זה כדי להבין, אנחנו חיים בדור שהקדוש ברוך הוא מכלה את הקליפות האלה אחת אחרי השנייה. ואנחנו עכשיו בתוך אירוע, בתוך אירוע שבו הקדוש ברוך הוא עושה אביב לערבים. כמו יציאת מצרים, האביב. לנו אביב, להם חורף גשום. זה מה שהיה ביציאת מצרים, וזה מה שקורה עכשיו. הרי זה לא רק סוריה ולבנון. אלג'יר ולום, אותו דבר. לום וסודן ותימן, אותו דבר. ויש כאלה שחצי אותו דבר. נגיד מצרים וירדן, עיראק ואיראן, טורקיה. המטבע של טורקיה, הוא מתרסק. היא מחזרת אחרת, אבל זה כבר מאוחר. יש קריסה בכל העולם הערבי. כמו שהייתה קריסה בכל 15 מדינות של רוסיה. אנחנו צריכים לשיר להשם שיר חדש. זה דבר שצריך לשיר עליו, שצריך להודות עליו. למה יש להשיר? אנחנו רואים את זה גם כאן בפסוקת הזמרה. אחרי כל המזמורים של פסוקת הזמרה, יש שירו להללויה, שירו להשם, שיר חדש. תהילתו, בעיקר חסידים, ישמח ישראל ועושה. בני ציון הגיעו למלכם, יעלו שלום מחול, בתוך חכנו לזמרו לו, על מה? ולמור אל דברונם, וחרב ופיות בידם, לעשות נקמה בגויים. תוכחות בלאומי, לאסור מלכי וזיקים, ונכבדיהם בחרב ועזב, לאסור בהם משפט כתוב אדם על חוק הסדר. יש גם תודה כזאת. ברור שאנחנו היינו מעדיפים את התודה שמגיעה אחר כך, של הללויה בקודשו, הללויה ברכיה עוזו, הללויה בתמחול, כל הנשמה תהלל יהיה הללויה. אבל להגיע למזמור ולהלל השם כל הארץ, יש שלב ביניים. בשלב ביניים הזה אי אפשר הכל לדלג. צריך לדעת שהוא קיים,
שאנחנו חיים אותו וחווים אותו. הוא חלק ממה שקורה איתנו. הוא חלק ממה שקורה איתנו, אי אפשר להתעלם ממנו, וצריך לשיר להשם ולהודות עליו. יש צד שני, הצד של המהפכה שקורית עכשיו בעולם, שהיא מהפכה ענקית, ענקית של התפכחות העולם, התפכחות העולם. וזה מופיע בהרבה מקומות, אבל אחד המקומות שאני רוצה לדבר עליו זה מזמור, זה לא מזמור, זכריה, פרק ז' ח', למי שיש תנ"ך יכול לפתוח ולקרוא, פרק ז' ח' בזכריה, אלה שני הפרקים שעוסקים בשאלה ששואלים בן אל שר עצר ורג המלך את זכריה, האם לצום בתשעה באב או לא, שנתיים אחרי הקמת הבית השני. הבית השני קם בשנת 2 לדריווש, האירוע הזה קורה בשנת 4 לדריווש. כולם מכירים את הפרק הזה, פרק מאוד מיוחד. תחילת פרק ז' הם שואלים, ההתקף בחודש החמישי, נזר כאשר עשיתי זה כמה שנים, ואז יש כאן 10 פעמים שהקדוש ברוך הוא מדבר, ויהי דבר השם לזכריה לאמור. כה אמר השם, כה אמר השם, 10 פעמים, 10 אמירות שונות. ובסופם כתוב, מה שכולם לא מכירים, צום הרביעי ורוב צום החמישי וכולי, יהיה לסוף, האמת צריך לא מעט. יש משהו מיוחד בשני הפרקים האלה, בדקתי היום, אין בכל התנ"ך כולו. בדוק. אם יש לכם, למי שפה מחשב, יכול לבדוק את זה, כמה פעמים מופיע המילה צדקות בפרקים האלה. שם השם צדקות. כמה פעמים מופיע? יש למי שפה מחשב, יכול לסתור? טוב, לא אעשה לכם מוכן. אבל זה מופיע פה יותר מכל מקום אחר בתנ"ך. 24 פעמים. 24 פעמים. בשני פרקים, 24 פעמים, אין דבר כזה. אין דבר כזה, וכל הזמן אנחנו יודעים. פשוט אין. יש מקומות שמופיע, נגיד, במלאכי, אז בשלוש פרקים של מלאכי מופיע 24 פעמים. פה, בשני פרקים. יש גם בחגי, לא כל כך הרבה, בפרקים א', ב', יש 11 פעמים. אבל אנחנו לעומת זאת, בכל תהילים, 150 פרקים, יש רק 16 פעמים. לישעיהו יש בערך אחד לפרק, בממוצע, בירמיהו יש... אני מדבר על 273 פעמים. בכל התנ"ך כולה, בכל התנ"ך כולה. אבל פה אנחנו מדברים על שני פרקים שעוסקים בהקמת... במציאות הרוחנית של הקמת הבית השני. והביטוי, אחד הביטויים הרוחניים שלהם זה גילוי השם הזה שנקרא שם השני צדקות, פשוט לכולם, שזה מתחבר עם מה שנאמר אצל חנה, נכון? חנה, כידוע, חידשה את השם הזה בעולם. כתוב בגמרא. אמר רב אלעזר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא צבאות עד שבאה הכנה וקראתו צבאות. ברא מסכת, ברכות. ושם הפסוק הזה נאמר על כך שהיא הולכת להביא לעולם את מי שיקים את מלכות. בדוד, את מי שיכריז הראש על עמלק, את מי שיקום את בית המקדש. היא נותנת את הנטיעה הזו שמתגלה שם השם בעולם. בשלושת הדברים האלה. זה הבית הראשון,
פה זה הבית השני. חגי, זכריה ומלאכי זה הבית השני. וזה השם המתגלה. השם שהוא, אומרים שהוא הכוח המיוחד של הנביאים. ששם השם מתגלה בצבא שלו. יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. אז אומר הנביא זכריה, זה מתגלה בתוכנו. אז אם תסתכלו בכל המקומות שהשם הזה מופיע, מופיע הרבה פעמים על המקדש, בתפילת שלמה, מופיע במלחמה, כשדוד נלחם בגוליית. אז הוא אומר לו, אתה בא אליי בחרב ובחנית ובכידון, ואני בא אליך בשם השם צבאות אלוהי מערכות ישראל אשר חירפת. יש מקום אחד שבו השם הזה מופיע בקרי ולא בכתיב, וזה ממש מדויק ומעניין. זה מופיע במלחמת אשור וחזקיהו. שם כתוב בנבואה במלכים שמתארת את הקרב הזה, אם אפשר לקרוא לו קרב, ש-185,000 ראשי גייסות של מלך אשור צרים על ירושלים, ובא מלאך השם ומכה אותם בלילה. כתוב כי מירושלים תצא שירית ופלטה מהר ציון, קנאת השם תעשה זאת. קרי ולא כתיב. והטעם ברור. כיוון שהנס הזה לא נעשה כמו אצל גוליית ודוד. זה נעשה, אבל לא לידי צבאות השם, לידי מלאך השם. לכן זה קרי ולא כתיב. כן? כי זה פשוט. זה מציאות שהייתה, אבל באמת, האופן הנכון שזה היה צריך לעשות, זה האופן שנעשה פה אצל דוד. ששם נאמר, גם במלחמת עמלק, כל ראשי צבאות פקדתי את אשר עשה עמלק בישראל, אשר שם לו בדרך באותו מצרים, לך והכית את עמלק. המחו עמכם מתגלה דרכך במחו תמחה, כי אתה כמו יאנה אריכתא של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר, השם הזה מתגלה גם במלכות דוד. וילך דוד הלוך וגדול, והשם אלוהי צבאות עמו. ואתה כה תאמר לעבדי דוד, כה אמר השם צבאות, אני לקחתיך מן הנבא מאחר הצאן להיות נגיד על עמי על ישראל. ואחרי שאתה אומר, וימליך מלכותה וקדיש, אתה מתכוון לשני דברים. אתה מתכוון גם למלכות השם, ואתה מתכוון למלכות השם שמתגלה דרך מלכות ודוד. זה ימליך מלכותו. הגמרא אומרת, לומדת לי, אין השם שלם, אין כיסא שלם עד שינחש באופן עמלק. כן? מאיפה לומדים את זה? מיד על כיס ים, מלחמה להשם ועמלק דור דור, ולכן מכאן לומדים שצריך להמליך מלך לפני שמוכים. איזה מלך? מלך שלנו, מלך מלכות דוד. כדי למחות שמו של עמלק. זה כיסא, אין הכיסא שלם. כיסא השם, כיסא השם משתלם בכיסא נביא. זה ימליך מלכותך. זה ימליך מלכותך. זה הצמח פורקנה. מה זה פורקנה? פורקנה זה גם. כי לישועתך קיווינו כל היום. זה פורקנה. וזה מתבטא בצמח דוד עבדך ואלת עצמיה. וקנות ארום בישועתך, כי לישועתך. זה אולי ישועתנו, זה גם ישועתך, כי אנחנו הצבא שלך. וזה גם יקרה משיחה. משיחה זה המשיח, המשיח שלו. אבל זה מה שאומרת חנה.
אשר בערב קרן, ניתן עוז למלכו בערב קרן משיחו. זה המשיח שלו. אנחנו לא משיח שלו, לא המשיח, זה משיח שלו. זה המשיח שלו שנראה כמו המשיח שלך, וזה בכלל לא סותר. וזה כל הקדיש. כל הקדיש שהשם השם מתגדל בעולם, כאשר דרך מלכות השם מגיעת מלכותו, דרך ישועת השם, דרך ישועתנו מגלה ישועתו, דרך משיחנו מגלה משיחו. בחייכם וביום אחד. בחיים שלכם זה מתגלה. חיי לכל בית ישראל. מתגלה מלכותו, ישועתו ומשיחו. זה הקדיש. זה הקדיש שהוא מביא גאולה. שכשאומרים אותו אומר הקדוש ברוך הוא, אוי לבני, שבעוונותיהם החרבתי את ביתי ושרפתי את אחי. אוי לבני. וזו הגמרא שאומרת, תחילת מסכת ברכות, אנחנו כולנו מכירים. והגמרא אומרת, שם הסיפור של רבי יוסי, שאומר לו אליהו הנביא, כל פעם שאתה אומרים יש מרבה מברך, הקדוש בת כל מיניהם כעולם אומרת, אוי, למה עשיתי גלות? וכל פעם שאתה מתפלל, שלוש פעמים ביום, כנגד תפילה תפילות, הקדוש ברוך הוא אומר, אוי ללבנים. ויש הלכה בשולחן ערוך, לדעתי זה פשט. פשט. איך מתחיל שולחן ערוך? הלכה הראשונה, כולם מכירים? איך מתחיל? התגבר כארי, זה ההלכה, מה ההלכה השנייה? שלוש. ההלכה השנייה בשולחן ערוך. שאדם צריך לכוון את תפילתו למשמרות שמשתנות, שבהם התפילה מקובלת ביותר. מה עובר כתוב שם? כמו שהגמרא אומרת שם בדף ג' בהתחלה, תחילת הש"ס, תחילת הש"ס. מה חשוב לחכמינו לגלות לנו בתחילת הש"ס? דעו לכם, שלוש משמרות עדי הלילה, והכל משמר ומשמר השם הקדוש ברוך הוא, ושואל כארי, ואומר, אוי לי לבנים שבעוונותיהם החרבתי את בתי ושרפתי את אחי, וכי תתמנה לבוא לבן האורות. אומר רבי יוסף קארו, אם הגמרא חשבה שזה הדבר החשוב ביותר ללמד אותנו, אם זה פותחים את הש"ס, אז גם עם זה אני אפתח לשולחן ערוך. גם אתה צריך להיות כמו אריה. אם הקדוש ברוך הוא שואל כארי, אז אתה תתגבר כארי. ואם הוא שלוש משמרות, אז גם אתה שלוש משמרות. והלכת בדרכיו. וההלכה השלישית, מה זה? טוב לכל ירא שמיים, מתאבל על חורבן בית המקדש. והלכה הרביעית, מה זה? טוב מעט בכוונה, מהאבות שלה בכוונה, תתפלל עם אור בקנה. כך מתחיל שולחן ערוך. למה? כי כך מתחילה הגמרא. ואתה כמו הקדוש ברוך הוא צריך להיות. יש התאמה. והתאמה היא אותו דבר, אתה כמו הוא. זה דף ג' בהתחלה. ודף ג' בסוף, זה הוא כמו אתה. כשאתה מתפלל, גם הוא מתפלל. יש את מה אומרת, ואני תפלתי לך השם את רצון. מה זה את רצון? בשעה שהקדוש ברוך הוא מתפלל. שנאמר, והביאותים אל הקודשים, ושימחתים בבית תפילתי,
עולותיהם. עולותיהם מזינחיים לרצון המזבחים, כי ביתי בתפילה יקרא כל העמים. כולכם מכירים את הגמרא שאומרת, תפילתם לא נאמר אלא תפילתי. בית המקדש זה מקום תפילת השם. כששלמה מגיע לבית המקדש אחרי שהוא בנה אותו, ולחמים מתחכה בחוץ, לא תראו להיכנס. אמרו, אבל אני בניתי את הבית. למי בניתי את הבית? לך? זה לא הבית שלך. זה בית השם. תפוק בדלת, תראו להיכנס, תגיד תודה. עושים לו בית ספר. לא, ולכל עם ישראל. ועומדים ומתפללים. וכשהוא אומר, שרו שערים אשריכם, ינסו ביתך עליו ורומף הכבוד, כולכם מכירים את הגמרא שאומרת, כשהוא אמר, יבוא מלך הכבוד, רצו השערים אחר לבלוע אותו. הוא בטח ברח. לא נעים. אמר, לא, לא, לא אני, לא אני, לא אני. אה, לא תקחל. למה עשו לו את החוויה הזאת? כל עם ישראל רואים. כל עם ישראל היו שם. כולם רואים את זה. לא אתה מלך הכבוד, חביבי. לא אתה מלך הכבוד. אני אדבר. זה לא אתה, זה בית השם. אתה אורח. אתה אורח, זה בית תפילתו של השם. כשהוא הבין את זה, נתנו לו להיכנס. נתנו לו להיכנס. כשהוא אמר, זוכרה לחסדי דוד. ודוד, הייתה לו ענווה. דוד מבין. זה לא שלי. כשהוא מביא את כל הכסף, אומר לך השם, והעושר והכבוד, מלפניך, לא שלי. כי ממך הכל, מידך נתן עונה. גם הגבורה שלי היא שלך. כי בך הערוץ דום. ומלאה למקשור, לך השם הגבורה. אנחנו אומרים את זה כל יום. שלא נתמול בטעות של שלמה. שהשערים חשדו בו לא לחינם. הגמרא אומרת שבשעה של שלמה חנך את בית המקדש, באותו יום נשא את בת שלמה, את בת פרעה, ובאותו יום ירד גבריאל מעץ קנה שעליו נקרא נבנה קרח גדול של רומא. היה משהו לא תקין באותו יום. ולא סתם השערים רדפו אחריו. אין לו סיבה. שהמטרה היא מאוד, כן, אתה יכול להגיע לבית המקדש. אבל אל תתבלבל. זה לא שלך. אתה אורח. זה בית תפילתו של השם, שגם אתה יכול להתפלל שם כאורח אהוב, מכובד, רצוי. אבל זה בית השם. אני אספר לכם איזשהו סיפור קטן ככה וחשוב. מעשה שהיה לי לפני כמה שנים. היו פרעות של הערבים בגליל, כמו שקורה מדי פעם. הם נהנים, כמו קרבנים וזה, להדליק, כל דברה. כמו שם, גם פה זה אותו עם. והגליל היה מאומה מחולקה. אמרו לי, הרב, לך תרגיע את הערבים. איך אני בדיוק הולך להרגיע אותם? לך תדבר עם השכם שלהם. אמרתי, בבקשה. הלכתי לנצרת, ישבתי שם עם איזה כמה עשרות שכים. רב אחד, מול כל ה... זה. טוב. דיברנו איתם, לא משנה. ואז אומר לי הגדול שלהם,
בכבוד הרב יש לנו בקשה. אנחנו רוצים להרגיע פה את המהומות. תעזור לנו. מה אתה רוצה, אני אומר? זאת אומרת, שמענו, אני אומר לכם בדיוק את המילים שלו, ששר התחבורה הכריז שהם רוצים להחריב את אל-אקצא, לבנות ולהרחיב את הכותל המערבי לשם. אז כבוד הרב, תכריז פה, ליד כולנו, שאין לכם שום כוונה כזאת, והכל יהיה בסדר, יהיה שקט, אנחנו נרגיע את כולם. אמרתי, ריבונו שלם, תעזור לי. מול הכל הזה. אמרתי לו, אני חושב שאני רואה אותך, את כל השרים פה, כל הקאדים פה, כולכם. תגיד לי. כל מה שתבין, אנחנו לא רוצים להרחיב את הכותל, אנחנו רוצים לבנות בית המקדש. לא תדבר. עכשיו הוא יודע, יודע טוב מאוד. בית אמרתי לו, אני רוצה שתבין מה זה בית מקדש, הרי זה כתוב אצלך בקוראן. שיהיה בלב בית מקדש. לבית מקדש הזה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, ואבותים אל הקודשי, ושמחתים בית תפילתי. אומר הקדוש ברוך הוא, זה ביתי. זה בית תפילתי. זה בית השם. וזה לא הבית שלך, וזה לא הבית שלי. זה בית השם. אם זה הבית שלך, הוא לא שווה כלום. אם זה הבית שלי, הוא גם לא שווה כלום. חבל להריב, חבל לשפוך דמים, בשביל מה? זה בית השם. אתה מתנגד לבית השם? יש פה מישהו שמתנגד לבית השם שיקום? תקומו! מישהו פה גיבור שיקום! מישהו קם? מישהו קם? מה אתם חושבים? אף אחד לא קם. כמאמר השיר. אף אחד לא כאן. אתם מתנגדים לבית השם? אתם נפלתם על הראש? זה הבית שלו. והוא קובע איפה כהן יבוא, איפה כהן גדול יבוא, מתי יבוא. שלו הוא קובע. איפה יבוא לוי, איפה יבוא ישראל, איפה יבוא גוי. הוא אומר, אתה עד לפה, אתה עד לפה, אתה עד לפה, אתה עד לפה. אני אגיד לו איפה להגיע? אתה תגיד לו איפה להגיע? מי זה החצוף שיעז להגיד לו איפה להגיע? מי זה החצוף הזה? שתקו כולם כמו דגים. כמו דגים. אבל אני לא אוהב זאת, תשתקו, תענו. תענו! אתם עוד רוצים שלא יהיה בית מקדש? אתם כופרים במוחמד שלכם. כופרים במוחמד שלכם. אמרו לי, כבוד הרב, אפשר לשיר כל שבוע? כי הם באמת לא יודעים. הם באמת לא יודעים. הם באמת לא יודעים. הם לא מבינים. אין להם מי שיסדיר להם. זה התפקיד שלנו. זה התפקיד שלנו. זה מה שאומר זכריה, ממש בסיום הפרק הזה של צום הרביעי, וצום החמישי, וצום השביעי. כה אמר ה' צבאות. עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות והלכו יושבי אחת אל אחת לאמור נלכה הלוך לכלות את פני אדוני ולבקש את אדוני צבאות אלכה גם אני ובאו עמים רבים וגויים עצומים לבקש את אדוני צבאות בירושלים ולכלות את פני אדוני. רק שרוב היהודים חושבים שהם ישרו בירתיהם, וינחתו מטוסים מסין ומהודו ומרוסיה ומלא יודע מכל מקום, ויעלו על רכבת קלה.
הרכבת הכבדה לירושלים, הרכבת הכבדה לכותל, התפללו שמה ויחזרו לסין או להודו. טעות! אומר הנביא זכריה, את זה אמר לי פעם איזה קומן. הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה טועה. נדמה לך, היהודים ככה חושבים, אני יודע שהיהודים ככה חושבים, הם טועים. כל יהודי הוא שליח. שנאמר, כה אמר אדוני צבאות, בימים ההמה, אשר יחזיקו 10 אנשים מכל שנות הגויים, ויחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלכה עמכם, כי שמענו אלוהים עמכם. אז אמר לי הכומר הזה, שהוא למעשה היה ארכי בישוף, אחד מהגדולים, אמר לי, כבוד הרב, אנחנו נבוא, נחזיק לך בציצית, נגיד לך, שמענו אלוהים עמכם. מה תגיד? תסכים ללמד את תורה? אני מתחיל לחשוב, מה מותר לגוי תורה? מה אסור להם לגוי תורה? הוא אומר לי, לא רק שאלה מזוות הנוח, בשר הכנה. אבל לא אמרתי לו מה שהגמרא אומרת. והשולחן ערוך מביא את זה בהלכה. מה השולחן ערוך מביא את זה? כל מי שזכיר במצווה הציצית, זוכה ל-2,800. למה 2,800? החשבון, 70 כפול 10 כפול 4. כתוב 10 אנשים מכל לפנות הגויים, שזה 70. כל אחד בכנף, יש לך 4 כנפות, 2,800. כל אחד יצטרך ללמד 2,800. הם יעזרו לו, שרתו. אתה מלמד אותם, אני אביא לך כוס קפה, אביא לך כוס תה, יסתדרו לך. אחרת לא, תסתדר. זה התפקיד שלו בגאונה. על זה לא אמר השם צבאות. כי מי דבר, מי דבר בשביל 1.5 מיליארד אנשים? אנחנו. כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו צריך את הדבר הזה לעשות. זה התפקיד שלנו. שם, כי שם השם נקרא עליך. כמו ששם השם נקרא לבית המקדש. הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אז התורה אומרת, כי שם השם נקרא עליך. כמו שהוא נקרא לבית המקדש. הוא נקרא גם עליך. כי זה שיבוא לבית המקדש, להתלהב, להתפעל, זה לא מספיק. הרי בסופו של דבר, הפסוק אומר, זה לא מספיק שאין בין מבית המקדש. לכו ויעורנו בדרכה. ונלכה באורחותיו, נכון? זה הפסוק אומר. הם יצטרכו ללמוד איך מנהלים. ציון במשפט תיפדה. זה לא רק המשפט שלנו, זה גם המשפט שלהם. כי מציון תצא תורה באמצעות כל אחד ואחד מישראל. כל אחד ואחד מישראל יהיה זה שיביא את אור השם לעולם. זה התפקיד. לכן אומר זכריה, בהקשר לבניין בית המקדש, לבניין הבית השני, זה התפקיד שלכם. זה נקרא שם השם צדקות. אז נכון שזה מדרגות. בזמן המשכן, בזמן יסוד המדבר, זה לא היה הדיבור. המשכן היה בעיקר לעם ישראל. לא היה לו כמעט שום משמעות בעולמות העולם. בזמן שלמה כבר כן. בזמן בית שני הרבה יותר. גדול יהיה הבית הזה האחרון והראשון. ועיקר התיאור של בית שלישי זה התיאור הזה. ברור שיש פה גם משכנתי בתוכן, כמו שיש במשכן. כי בלי זה לא ילך. אבל עיקר המשמעות שלו זה השפעה על אומות העולם. השפעה על אומות העולם.
אני אספר לכם, שתף אתכם, ש... פנה אליי איזה מישהו, אחד מגוי, עשיר מאוד. הוא אמר לי, שמע, אני רוצה להתנגש איתך. שמענו ואין לכם. תגיד לי מה לעשות כדי להביא את המשיח, כל כסף שבעולם אני מוכן לתת. תגיד לי מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אבל שיביא, לא כאילו סתם תגיד לי כל זה. מה עושה? מה הדרך? איך עושים את זה? איך עושים את זה? שמענו ואין לכם. אתה יודע איך עושים את זה? אם אני לא יודע, אז יחידו לשם. אם אני אגיד לו משהו ולא יהיה, זה גם יחידו לשם. בסוף, אנחנו צריכים להגיד את הדרך. הם המשיכו לך, הרי זה מה שקרה לשלמה המלך. למה מביאה לו מלכת 720 כיכרות זהב? חסר לו שלמה זהב? לא חסר לו. היא אומרת לו, אנחנו באנו, ראינו את הקדושה, ראינו את החוכמה הגדולה, ראינו מה בית המקדש נותן לך. איזה חוכמה קיבלת, איזה שפע קיבלת. קח 120 כיכרות זהב, תחבר את כל האנושות לבית הזה. הרי הדבר הכי משמעותי שיש, שהיא רואה מלכת שבא, שבגלל זה לא היה בה עוד רוח, זה המציאות שבה היא רואה את החיבור שיש בין בית המקדש לבין הבית שלו. את החיבור הזה שבו המציאות החומרית מחוברת למציאות הרוחנית. אקרא לכם את הפסוק. ותראה מלכת שבא את חוכמת שלמה והבית אשר בנה. דברי הימים ב' ט' ג' ומאכל שולחנו. לאכול בטח גם אוכלים בשבא. במושב עבדה ומעמד משרתיו ומבושיהם ומשקיו ומבושיהם. המשקה של המשרתים והלבוש שלהם ואלה ששרי המשקים והמבושים שלהם. כאילו, מה יש בזה? וזה מתנערים? לא. ועל יתו אשר יעלה בית השם, ולא היה מהם רוח. כשהיא רואה את כל הבית, עם כל החומריות שלו, משרתם, משקם, כל... איך יש את זה ויש את ה... הגשר הזה שמחבר את הבית שלו לבית המקדש. איך שבית המלכות, המלך הקדוש, איך זה מחובר לבית המקדש. כשהיא רואה את החיבור בין המלכות לבין הקודש, לא היה ברוח. כי בעולם של היום, כמו שכותב הרב קוק באורות, מלכות זה תככים, מלכות זה רמאות, מבטיח א' עושה ד', כמו שאנחנו מכירים לצערנו. אדם מבטיח, עושה הכל הפוך. זה הדוגמה להפך, מלכות קדושה. מלכות של קודש היא מחוברת אל הקודש. זה מלכות בית דוד. זה מלכות שלמה בתחילתה. וכשהיא רואה את זה אומרת כך, ואז ותיתן למלך 120 כיכר זהב ומשמים לרוב מאוד
וערב יקרה, ולא היה כבושם אמור שנתנה מלכה עצבה למלך שלמה. בשביל מה? בשביל שימלא את כל העולם בבושם הזה. וזה בית שני, בית ראשון. בית שני זה הרבה יותר ממנו. בית שני, אומר הנביא חגי, כי כה אמר אדוני צבאות, עוד אחת מעט, ואני מרעיש את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת החרבה, אני מרעיש את הכל! גם את העולם החומרי וגם את בני אדם וגם את הים והחרבה. והרעשתי את כל הגויים, ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה, כבוד אמר אדוני צבאות, לי הכסף ולי הזהב, אמר נאום אדוני צבאות. גדול יהיה כמד הבית הזה, אחרון מן הראשון, אמר אדוני צבאות. במקום הזה אתן שלום, יהיו אדוני צבאות. טוב, כל אחד שומע את השם, השם, תפקות שחוזר פה כל הזמן, אומר לו, אבל זה יותר מה שהיה בימי דוד המלך, בימי שלמה המלך. ומה שיהיה לבית השלישי, זה יהיה עוד יותר. זה יהיה עוד יותר. ושם אנחנו מצפים. ושאנחנו מייחלים, ושאנחנו מכוונים. וזו העבודה של כולנו. וזה אנחנו אומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. וצריך לכוון. לפי מה שאומרים את זה בלחש, וגם מכוונים בלחש. אבל כתוב בספרים שצריך לכוון בזה, לכוון עם כל הלב, כי זה הפסוק שמרוב מעלתו וקדושתו, אנחנו אומרים אותו בשקט. רק ביום כיפור, שאנחנו מעיזים לבקש, ותמלוך את השם על כל מעשיך, בהר ציון משכן כבודך, ואופלני על מקדשך, ומלוך על כל העולם כולו בכבודך, זו התפילה שלנו. חיים נוראים, אז אנחנו מייסים לומר את הפסוק הזה בכל. אבל בדרך כלל אנחנו אומרים אותו או בתרגום כמו בקדיש, כי קדיש אנחנו אומרים אותו בתרגום, מחמת על התור הגדולה. אבל זה הכוח שהוא העוצמה, איך כותב הבית יוסף בשם הזוהר, זה משבר מנעולים של ברזל ושרשראות של ברזל. כשאומרים אותו בכוונה, שאומרים אותו מכל הלב, הוא משבר תרעין לברזל. את אותה חומת ברזל שיש בישראל אבינו שבשמיים, הוא משבר אותה. כשאומרים אותו בכל כוונתו, בכל כוחו. זה מה שהגמרא אומרת, שזה, בזה יש את החיבור בינינו לבינו. אז אנחנו בימים האלה, הימים של האמת והשלום הערו, הימים שבהם אנחנו מתפללים להפוך את היוזיים בתמוד ותשעה באב וכל מה שביניהם. עשו לנו שמחה, פעם שמעתי באבא שאומר, אם זה יום טוב, וזה יום טוב, אז באמצע זה חול המועד. יהיה רצון שנזכה לראות עין בעין בחוש, ומרב ימינו, איך הדברים האלה מתקדמים, וכן יהיה רצון.